ליאון כבר יותר מדי זמן בכלוב. יותר מדי זמן, חצי שנה. ליאון הגיע אלינו רזה, כחוש, עם בעיית גב, לא יכול לשאת משקל על הרגליים האחוריות, עבר ניתוח כל כך מסובך נוירולוגי, צלח אותו, עבר שיקום, עלה במשקל, הפך להיות כלב מפואר. אנחנו מחפשים לו בית, אנחנו מחפשים לו מקום לשכב בו, לנוח בו, לקבל אהבה, לתת אהבה. סבא לזקן וטוב לב. רק רוצה לטייל ולשמוח, לא אכפת לו מחתולים, הוא מאוד אוהב בני אדם. ואצלנו אנחנו מעניקים לו את הטיולים ואת האהבה, אבל זה לא כמו בית, כי אין כמו בית. לכן אנחנו ממש ממש רוצים למצוא לו משפחה מאמצת. אחרי כל מה שהוא עבר ומה שהוא שרד, רק צריך בית. בואו לאמץ אותו.